עברי לידר תמיד היה בחור סולידי, וככה הוא גם חגג אתמול את יום הולדתו ה-39. אפשר להגיד לך מזל טוב לפחות? תודה, מזל טוב גם לך. במסיבה שקטה בדרום העיר, התקבצו כמה מחבריו הקרובים של הזמר. מה מאחלים לעברי יש לו יום הולדת? בדרך כלל מאחלים לאדם ביום הולדת שלו מה? מזל טוב. הרבה אהבה. החבר יאן אמנם נפקד מהאירוע, אבל ג'וני גולדשטיין, הפרטנר מ-TYP, התייצב ובירך. זה חיים. זה רק דברים טובים. גם נתן גושן, שמתרגל לחיי הרווקות מחדש, לא פספס את האירוע של החבר הטוב. איך היה הרווקות? לא, טוב, אל תכנסתי לזה עכשיו. עברי, אני אוהב אותך אם אתה תראה את זה. טוב, אני נכנס לעשות לך ככה. אביעד כיסוס, שתמיד משקיע במתנות יום הולדת, שמר הפעם על חשאיות. קנית לו איזה משהו מעניין? לא מגלה. בוא תספר לנו על איך נראה היום הולדת של עברי לידר מבפנים. נדב הבקסיס שעבר שם במקרה. עברי לא הזמין. לא, לא הזמנתי ליום הולדת של עברי לידר. נתן איחול מיוחד משלו. מזל טוב. כן. לידה, מה זה? תינוקות? 2-1? ולקראת השתתפותו הקרובה במחוברים, פתח בשיחה מקצועית עם צלמנו. יש לך מצלמה כמו שלי של מחוברים? עברי עצמו שמר על פרופיל נמוך גם בסוף הערב. אולי אתם רוצים עכשיו? כן. עכשיו נלך לאכול משהו. כנראה שהוא מתכנן משהו מיוחד וגדול יותר לשנה הבאה. בכל זאת, לא כל יום אתה בן 40. ונעבור מחול לקודש, אחותה של הקומיקאית הפרועה שרה סילברמן נעצרה הבוקר על ידי משטרת ירושלים עם עוד 9 חברות בארגון נשות הכותל, אחרי שהתעטפו בתלית ברחבת הכותל המערבי והתפללו במקום בניגוד להחלטת בגץ. סוזן, שהיא רבה רפורמית ותושבת ישראל, נחקרה במשך 3 שעות במשטרה ולאחר מכן שוחררה לביתה. אחותה המפורסמת שרה נוהגת בסטנדאפ שלה לדבר הרבה על היותה יהודיה. Does it matter to you that you're popular in America? I'm popular for a Jew. מעניין כמה בדיחות היא תכתוב על חשבון אחותה, פורעת החוק. How many of them are getting scissored by a bikini-bottom Jew-ass with big naturals?